שלום, שלום וצהריים טובים לכם. אנחנו המקצוענים 10 כל יום בין כמעט 3 ל-4 עם כל הנושאים והסיפורים הכי מקצוענים שיש. אבי, שלום. שלום. אמרנו יזם נדל"ן, אמרנו מומחה לבנייה סביבתית, אמרנו מבנה חולה? כן, לא הרבה יודעים שחלק גדול מהמבנים שאנחנו גרים בהם ואפילו עובדים בהם מוגדרים בשפה המקצועית בניינים חולים או Sick Building Syndrome, SBS. זו תופעה נחקרת ומוכרת בעולם. בניינים חולים בעצם גורמים סימפטומים של מחלות אצל אנשים ששוהים בהם. זה מתחיל מהדברים הפשוטים של כאבי ראש, צריבות בעיניים, זה עובר אפילו למצבי רוח ודיכאונות. וזה אפילו מגיע לבעיות של אסתמה, כלי הנשימה ומחלות כלי דם, והדברים הנוראים ביותר. מה הקשר? בשנים האחרונות אנחנו התקלקלנו בתכנון המבנים שאנחנו בונים, גם למגורים וגם לעבודה. השפע של האנרגיה הזמינה גרמה לנו לוותר על הדברים הבסיסיים ביותר, החשובים ביותר לנו, כמו אוורור טבעי, אוויר צח. אתם יודעים שהאוויר במבנה מגורים מזוהם לפעמים פי 5 ואפילו פי 20 יותר מהאוויר מחוץ למבנה. אנחנו פולטים את אותו CO2 שאנחנו נושמים הלוך ושוב כל הזמן. יש לנו חומרים רעילים בתוך הבית, כל החומרי הניקוי, חומרי הדברה, כל מיני חומרים אורגניים ממיסים. אלו נשארים בתוך המבנה. אם המבנה לא מתוכנן נכון ולא מאוברר, הוא יוצר בעיות של בריאות. אור טבעי. אור טבעי זה הבסיס לקיום שלנו. יש לנו שפע של אנרגיה, אז במקום שחסר אור, אז אנחנו שמים ספוט או מנורה, במקום שחם, אז שמים מזגן, אבל זה רע מאוד. בעבר זה לא היה ככה. אבל הם נחנקו מרוב חום בעבר. לא בדיוק. אם מסתכלים מאות שנים אחורה, רואים מבנים מדהימים שמצליחים לנצל את אנרגיית השמש, את אנרגיית הרוח, על ידי העמדה הנכונה של המבנה, ושימוש במה שאנחנו קוראים היום פיזיקה אווירודינמית לאוורור מועט של המבנים. יש בזה משהו, אתה יודע מה, שאני חושבת על ביקורים בכל מיני מבנים עתיקים כאלה, כנסיות או בתי כנסת. כמה כיווני אוויר. אתה נכנס פנימה ממש קריר לך. נכון, נכון. זה תופעה שבעגה המקצועית זה אפקט המסה, כמו התופעה שנכנסים למנהרה, בחוץ יכול להיות 40 מעלות חום, אבל במנהרה קר, מכיוון שיש יכולת לחומר לאגור את הקרירות של הלילה. ומבנים ירוקים, סביבתיים, יודעים לנצל את האנרגיות הזמינות האלו, את השמש, את הרוח, לדעת לאגור את הקרירות של הלילה ולשחרר אותה במהלך היום. אז זה א' מייצר מקום בריא יותר לגור בו, אבל לצד זה מייצר גם מבנה מאוד חסכוני. כן. ובעצם מה אנחנו מחפשים הרי במבנה מגורים? רגע, אבל אתה מלחיץ אותי, כי הבנייה הירוקה, מה שנקרא, הבנייה הסביבתית, הטרנד הזה, הוא טרנד של השנים האחרונות. זאת אומרת, הבניינים שנבנו כאן בישראל ב-40 השנים האחרונות, הם בניינים חולים בעיניך? נכון. כי לא השקיעו במחשבה מספיק באוורור שלהם או בכיווני נכון, או בכיווני התאורה? נכון, והעמדה הנכונה שלהם, נכון, המבנים שנבנו לאחרונה, בשנים האחרונות הם מבנים חולים, זה נכון. הטרנד שאת קוראה לו נובע מהרבה מאוד סיבות אחרות, מכיוון שהבנייה הסביבתית היא חלק קטן ממכלול אדיר של תפיסת העולם שנקראת קיימות, שהיא מדברת על המשבר האקולוגי, ומדברת על משבר האנרגיה, ואל גור עשה מזה קריירה, וזה נשמע טוב, אבל בסופו של יום, ברמת הפרט, ברמת האנשים, אנחנו שואלים את עצמנו, אני גר בבית, אני מגדל את הגוזלים שלי, אני נמצא שם הרבה, אני רוצה לגדל אותם בסביבה בריאה, בסביבה שעל הדרך גם תחסוך כסף, מה רע בזה? ואם זה טוב... ואם זה יציל את כדור הארץ, בכלל הרווחת. נכון, אז אנחנו נוגעים להרבה מאוד ספיחים של תפיסת הקיימות. אז מה זה אומר? מה תראה בבניינים מהסוג החדש שלא היה בישנים? אם אני אדבר על דבר שמאוד בולט, זה קשור למעטפת המבנה. מעטפת המבנה בנויה כמו תרמוס, שאנחנו בקיץ רוצים לשמור את הקרירות בתוך המבנה, בלי שום קשר למה שקורה בחוץ, ובחורף אנחנו רוצים לשמור את החמימות. לצורך העניין, מעטפת הבנייה בנויה מאיזשהו חתך קיר מאוד מיוחד, שיש בו בידוד טרמי, זה בטח כולם מבינים, אבל לא פחות חשוב, מסה טרמית. מסה טרמית זה משהו שיכול בעצם לאגור את הקרירות של הלילה ולפזר אותה במהלך היום. וזה קשור לכיווני פתיחת החלונות, מכיוון שהשמש לפעמים מציקה
לפעמים היא תורמת. אתם מכירים את השמש המערבית בקיץ החם, שאחר הצהריים שמסנדרת שאי אפשר לפתוח חלון? אז צריכים להעמיד את המבנה נכון. לדעת להשתמש בשמש הדרומית הנמוכה, זאתי שמחממת בחורף. וזה בעצם תורה שאם משתמשים בה, מגיעים לתוצאה שאני מדבר עליה. היא מייקרת את הבנייה? אין סיבה בעיקרון. עיקר זה הבנה וחשיבה ותכנון. יש אלמנטים נוספים שקצת מייקרים, אבל זה לא משמעותי, זה בעיקר הבנה נכונה ותכנון נכון. מחשבה לפני שבונים. יש משהו באבן הירושלמית שהוא טוב יותר מאבנים אחרות? כי אצל ההורים שלי בירושלים תמיד קר בקיץ. כי הם בירושלים, לא בגלל האבן. לא קשור וחם בחורף. מה שקורה... ויש משהו שהבית אוגר את החום בחורף. בדיוק. בירושלים, מי שמכיר את מבנה הקירות, הקירות הם קרוב ל0.5 מטר של מבנה אבן. מבנה אבן זה מבנה שיכול לאגור חום או קור לאורך הזמן. ולכן באמת התופעה הזאת מוכרת בירושלים. אבל כאן במישור החוף או בשפלה אפשר לייצר את זה לא בקיר של 0.5 מטר, בקיר קצת יותר קטן, אבל יותר מתוחכם, עם טכנולוגיה מתקדמת, להשיג את אותו אפקט וליהנות באמת מהיעדר מיזוג מלאכותי או תאורה מלאכותית. נקודות ששווה לחשוב עליהן. תודה רבה לך, אבימור, על הדברים האלה.